יש לנו מבחן בהיסטוריה. אירנה, איזה נושא? הנושא יציאת מצרים. שקט. הכל יהיה בסדר, יהיה לכם זמן להתכונן. לא לבדוק. יש זמן יראה, קפה, מה זה יראה? דברי. כל הלב. אני לא מאמינה, למה היא נתנה לנו את המבחן הזה? עכשיו אני לא יודעת כלום. כולנו. אנחנו הולכים להיכשל בדוק. אולי נגיד שאנחנו חולים ונבקש את האישור מחלה מאוקסנה? אני חושב שזה רעיון טוב. שכחת מה קרה בפעם הקודמת שהלכת אליה? אוקסנה, אני ממש לא מרגישה טוב. אפשר לפנימיה. מה קרה? כואב לי גרון, יש לי חום, יש לי הכל. הכל בסדר, את יכולה ללכת לבית ספר. מישל, את צודקת, לא צריך ללכת לאוקסנה. אז מה נעשה? מי יכול לעזור לנו? מה הולך חבר'ה? בנים נהיה לשחק כדורסל? בנות, רוצות לעשות לי לק בבקשה? אנחנו לא יכולים, יש לנו מחר את המבחן על יציאת מצרים ואנחנו לא יודעים כלום. מה הבעיה? 5 דקות נלמד אתכם ותדעו הכל. איך 5 דקות? ליהודים לקח לצאת מהמדבר 40 שנה ואנחנו צריכים ללמוד הכל ביום אחד? נו שטויות, לא רע. בואו נלמד אתכם. בראשית ברא אלוהים את השמיים והארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. נו אורי, תגיע לעיקר. יש לנו רק יום אחד. סליחה. ומשה העברי היה רואה את צאן יתרו חותנו כהן מדיין, ויבוא אל הר אלוהים חורבה, ויראה כי הנה הסנה בוער באש. משה, שהסתכל על הסנה הבוער, פתאום שמע זעקה גדולה הקוראת בשמו. משה! משה! וזו הייתה הפעם הראשונה שאלוהים נגלה למשה הנביא. למה הוא פנה אליו? שמשה יהיה השליח שלו, ושילחם בעם המצרי, וישחרר את בני ישראל מעבדות. וכנגד כל הסיכויים, משה הסכים למשימה בלתי אפשרית הזו. משה הלך לפרעה, מלך מצרים, וביקש ממנו לשחרר את עם ישראל לבני חורין. אך פרעה, כמלך יאיר, סירב לבקשה זו בלעג ובזלזול. קשה להאשים אותו. למה שמלך מצרים יפחד מרועה צאן תימוני פשוט? הרי אפילו בני ישראל אשר היו בגלות שנים רבות רחוקים מארצם ומאמונתם לא היו מאמינים לו. משה הבין כי הוא חייב להוכיח לעם המצרי ולבני ישראל כי אלוהים קיים וכי הוא נותן לו כוחות. משה פונה לאלוהים ומבקש שיעזור לו להוכיח כי שליח השם הוא. אדוני נענה לבקשת משה ושולח אותו בחזרה לפרעה, אך הפעם עם תוכנית. הוא אומר למשה לזרוק את מטהו ומטה זה יהפוך לנחש, ואכן כך משה עושה. משה, שהראה לפרעה את כוחו של אלוהים, היה צריך גם להראות לבני ישראל כי אלוהים איתו. הוא הלך לעמו, הושיט את ידו למעלה, והראה איך כף ידו הופכת למצורעת ופצועה, ולפתע חוזרת לשלמה ובריאה. משה זוכה לאמון העם, אך שפרעה מבין שדבר זה יכול ליצור מרד, הוא ממהר לפעול. הוא מתאכזר לבני ישראל, אפילו יותר מאשר שהיה קודם. בני ישראל התשושים והחלשים באים אל משה בכעס. ראה מה עשית לנו, הפכת את חיינו הקשים לקשים יותר. מה משה עשה? אני במתח. גם אני. גם אני. משה הבין כי עליו לפעול. הוא הלך לפרעה והפציר בו לשחרר את בני ישראל או שיבואו עליו מכות קשות. אך פרעה האכזר סירב שוב למשה, מה שהוביל למכות שמצרים לא ראו כמותם. דם. צפרדע. קינים. הרוב. דבר. שכין.
ברד. הרבה. חושך. מכת בכורות. מכות אלו שברו את מצרים כולה, ובהם גם את פרעה שאיבד את בנו הבכור. פרעה הבין כי אין לו ברירה, לשחרר את בני ישראל וכמה שיותר מהר, לפני שאלוהים ייתן עוד גזרות על מצרים. בני ישראל, ששמעו כי הם יוצאים לחירות, צהלו ושמחו שמחה שלא נראתה כמוה. וכך, הם יוצאים ממצרים אל ארץ המובטחת, ארץ כנען. זהו? נגמר הסיפור? נראה ככה. מה, לא? בערך. פרעה ששחרר את עם ישראל מתחרט על כך ושולח את צבאו להחזיר אותם בחזרה למצרים. בני ישראל שכבר התחילו את דרכם לכנען מגלים זאת ומתחילים לברוח מהצבא המצרי. אך לצערם הם נתקעים כאשר הם מגיעים לים סוף. שם אין להם יותר לאן לברוח. בני ישראל המפוחדים צועקים למשה, המבלי אין קברים במצרים לקחתנו למות במדבר? מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים? משה, שנשאר באמונה שלמה, ופונה לאלוהים ומבקש עזרה בעוד הצבא המצרי מתקרב. אלוהים נענה למשה, ומצווה על משה להרים את ידו אל עבר הים, ומשה עושה כדבריו. ופתאום, כשהכל נראה אבוד, הים נחצה לשניים, ובאמצע שביל לחצות אותו. תקוות בני ישראל חוזרת, והם הולכים אחרי משה בשיירה לאורך הים. אך עליהם לעשות זאת מהר, כי הצבא המצרי על פרשים נושק בעורפם. וכשבני ישראל חוצים את הים, הים נופל חזרה ומוחק את השביל ואת כל הצבא המצרי יחד איתו. וזה הסיפור על יציאת מצרים. וואו. זה היה כיף. לגמרי. רגע, מה? ואז הגענו להר סיני? כן.